לכל מי שמביט בתמונות האלה זה נראה כמו מעבדה סטרילית, עובדים בחלוקים לבנים, מערכות מיזוג אוויר ותאורה ואביזרים מיוחדים, אלא שמבט מעמיק יותר בדלפקים מגלה שלא מדובר בניסוי מדעי, אלא בשורה ארוכה של שתילי מריחואנה איכותית. המעבדה הזאת הוקמה בעין מפריע ומתחת לאף בליבו של אזור התעשייה באור עקיבא. במשך חודשים ארוכים פעל העסק הפורה הזה, עד שמידע מודיעיני שהגיע למשטרה הביא להתקנת מצלמות נסתרות שלא השאירו שום מקום לדמיון. המשטרה נכנסה למקום, הסליקה מצלמות שתיעדו את כל מי שנכנס ויוצא מהמקום. המצלמות תיעדו שלב אחר שלב את שלושת העובדים המטפחים את השתילים הרבים, שתילי ההידרו, שנחשבים לסם יקר ומשובח שמחירו של גרם אחד יכול להגיע למאות שקלים. באותו מקום שבו טוענת המשטרה שבודע להידרו, כן, לפי הכמויות נחשב לכמות גדולה. אחרי שהמשטרה השיגה את התיעוד המפליל, הפעילה תרגיל מתוחכם. איפה אתה גר? אתה גם מנתניה? כדי לעלות על זהות החשודים, שנעצרו כביכול באקראי על ידי ניידת תנועה מיד לאחר מכן. אתה נתניהתי במקור? כן? מאיזה גיל? עד מהרה נעצרו שלושת החשודים בפשיטה על המעבדה, נתפסו עשרות קילוגרמים של סם, בשווי כולל של מאות אלפי שקלים. מדובר בנאשמים נורמטיביים, מדובר בנאשמים שלכל היותר זאת מעידה חד פעמית ותו. בחודש שעבר הוגש כתב אישום נגד השלושה, מייחס להם גידול, ייצור והפקת סמים מסוכנים. התמונות האלה צפויות לשמש ראיה מרכזית במשפטם.